טבלה מאוד חשובה וגם סטטיסטית כפי שנראה, טבלה שיש בה ללמד את מצבנו היום. הטבלה, אנחנו מצאנו אותה עם פרופסור אראליק ביחד. פרופסור אראליק מרצה בכיר באוניברסיטה ניו יורק, לשעבר יושב ראש מדע זיהוי הצורות, שהרבה טילים נבנים על פי ספריו. בכל זאת, מעניין הדברים ששמנו בטבלה, כמובן פרא אדם, כפי שהפסוק אומר, ישמעאל פרא אדם, ויחד עם זה ראינו את הפרא אדם, אם ניקשו בו אש"ף, פת"ח, ערבים, חמאס, פלשת, כלומר פלישתים, הקליפה שלהם. כל טבלה מאוד מעניינת, וכמובן סטטיסטיקה שחישב פרופסור הראלי, גם פת"ח מופיע פה, צורה הפוכה שזה דין, וכאן הוא מסביר את התהליך של הטבלה, ובסוף בעצם הוא אומר שהטבלה הזאת היא קטנה, סטטיסטיקה של 1.5 ל-10,000, כיוון שזה מאוד משמעותי, ומלמד מהשורש של השרות שלנו, מאותו פרא אדם שבהרבה ענפים, חמאס, פתח, פלשת, הפלישתים כמובן, אש"ף, ארגון שוחרי פלסטין, כיוון שזה אקטואלי לימינו. אני חושב שגם הכל מופיע בספר אחד, ספר במדבר, שזה 4, גם בכמה פרקים, וגם פרופסור דוקטור רוטנברג שחזר בתשובה שלמה באמת שראה את תופעת הדילוגים, פרופסור ריפס אומר שדברים שנמצאים בספר אחד הם מאוד משמעותיים, כלומר יש בזה חשיבות. בכל זאת, כשחיפשנו עוד מילים בטבלה הזאת גילינו דברים מעניינים יותר ואקטואליים כמובן. אם כן, זה בעצם מה שראינו פה, פרא אדם, עם חמאס כמובן, אש"ף, ערבים. המעניין ביותר שמצאנו פה עוד אויב, פתח אויב, כן, פתח אויב. יחד עם זה המעניין ביותר שמופיע פה השנה, אמנם לשנה הזאת, תשע"ו, ושנה שאתה מסוגלת. אפרים, נרסף על משיח, בן ישי אפילו מופיע פה, דוד בן ישי. אלא כפי שאמרנו לצערנו, עדיין, כשכאן אומר לנו, ואיכה אף השם בישראל, כן, חילולי שבת, פגיעה בקדושה, חילולי, לצערנו, פגיעה בתורה, או רפורמים שהביאו לשואה, כפי שגדולים אמרו, והיום יותר ויותר מתנחלים. יש לנו גם את המלאק והנחשים לצערנו שפוגעים בישראל. מעניין שמופיע פה באמת אש"ף עם שונאי ישראל, כן, ידוע השנאה של ישראל, כפי שראינו עכשיו בפיגועים, עד כמה הם שמחים שרוצחים. ועוד דברים מעניינים שמורים פה, מי הם באמת המחבל, גם יחד עם פתח ואש"ף מופיע פה גם איראן, אלה שמספקים להם. ואם זה הכי חשוב אולי לדעת שדברים כאלה, איכר אף בשם בישראל, שזה בא מהמלאך, שולח נחשים נגד ישראל, זה מהמלאך בשמיים, שנקרא סמכל, כן? מעניין שמשפט אחד פה אומר, ריב סמכל, כן? שיש פה ממש לישראל מאבק עם כוחות סתניים, הסמכל, שכפי כתוב בספרים, כוח המלאך, הסמכל, הוא מתחזק מעבירות בישראל, זה מביא חרון אף ושרות לישראל, ככה ששנים שמסוגלות לגאולה, חס ושלום, יכולים להביא להפך. בכל זאת, כשאנחנו עולים לתשע"ז, וצריך ללמוד, אמנם פה באמת, תשע"ו, ממש הרבה אפשרויות, הרבה פוטנציאל, מוצאי שמיטה לבני יוסף, לאפרים, שהמשיח, לדוד בן ישי. בכל זאת, צריך ללמוד, ואז אפשר לדחות את זה. השנה, תשע"ז, 777. כן, טבלה מאוד משמעותית וחשובה, ולימוד חשוב לישראל בימים אלה, יום הכיפורים, נעשה תשובה כמו שצריך,
נקיים את התורה מצוות במלואה, על כל מצוותיה, אז, רק אז, נזכה עם ירץ השם להשיח בן דוד, שיבוא ויגלנו, שיח בן יוסף, שיח בן ישי, דוד בן ישי, ויגלו אותנו ויסילו אותנו מהסערות הנוראות, שלצערנו הולכות ומתפתחות כפי שרואים בימינו אלו.